האם נראית לכם תרבות הכביש הנהוגה בארץ? מה אתם אומרים? צריך לשנות? ומה איתנו? כיצד אנחנו נוהגים? רוצים לשנות? קשה? מסובך? כן, קשה, אבל אפשר. כיצד אתם שואלים? יחד נוכל לשנות. השינוי מתחיל בנו. בכניסתנו למכונית נאמר לעצמנו, היום ננהג באדיבות. מהר מאוד נגלה שהנהיגה הופכת הרבה יותר נעימה. המפתח לשינוי נמצא בידינו. לפעמים זה כמעט בלתי אפשרי. מאוד בעייתי להחליף נתיב בכביש. כמעט בלתי אפשרי לצאת מחניה. אנו ננהג אחרת. נאפשר לאחרים להשתלב. לא נעים לחצות כביש סואן. מפחיד לרכב על אופניים. ננהג באדיבות. נכבד את משתמשי הדרך האחרים. פרייר מי שלא אדיב. נכבד את מרחק הביטחון של הנהג הנוהג לצידנו. לא ננצל את שולי הכביש ונתיבי פנייה לצורך קיצור הפקק. לא נצפור כדי לגעור בנהג אחר על נהיגה לא נכונה. במידת הצורך נפגין מחוות תודה או סליחה כלפי הנהגים האחרים. יחד נחולל את השינוי. הקישו להצטרפות וקבלת סטיקר. הפיצו את המצגת הזו בפנייה אישית לחבריכם הקרובים. תודה.